בשנים האחרונות שמו לב על זה שהמנטלי צריך הרבה יותר עבודה מאשר הפיזי. אני אנסטסיה גורבנקו. גם אחרי ניצחונות גדולים, אני נזכרת באותה ילדה מקריית ים, שעוד לא יודעת שהשחייה הולכת להיות הייעוד שלה. אני גל בג'רנו. כבר 4 שנים הבריכה בשער הנגב היא מרכז החיים שלי. גם כשהיא נסגרה בעקבות המלחמה, לא ויתרתי על השחייה, והמשכתי להתאמן ולבנות את עצמי. היי, אני אנסטסיה. אני גל. נעים מאוד. נעים מאוד. אז אני מאגודת שחייני הנגב, ובתקופה של המלחמה אז נסגר לנו כל המקום, ואז ניסיתי ישר למצוא מקום שאני אוכל לשמור על כושר ולהמשיך להשתפר ולהתאמן עוד לתחרויות גדולות. יפה שמצאת דרך, כן. למרות הכל להמשיך. ישר חיפשנו כל אחד איכשהו לשמור על הכושר ולהמשיך עם השחייה כמה שיותר. ההישגים באמת חשובים לי ואני רוצה להגיע כבר לטופ של הארץ. איך את בונה את עצמך לקראת המשחקים הבאים? אני עובדת עם פסיכולוג ספורט. עכשיו ככל שמתקרבים למשחקים, אני מנסה להיות קצת יותר בארץ כדי להיות עם המשפחה ולהיטען רגשית ופיזית. בשנים האחרונות שמו לב על זה שהמנטלי צריך הרבה יותר עבודה מאשר הפיזי. אתה רוצה לשתף אותי מה שקרה למשפחה שלך בשביל העשירי? סבא שלי, לואי סער, היה בקיבוץ ניר יצחק אצל הבת זוג שלו. אז הוא כותב לנו שהמחבלים נכנסו לבית שלו. בהתחלה בכלל חשבנו שהוא כבר לא איתנו, אבל אחרי שגילינו שהוא חטוף היה אולי קצת תקווה שהוא יחזור מתישהו, ובאמת זה מה שקרה. הוא השתחרר ביחד עם פרננדו מרמן, וזה היה באמת ההרגשה שחיכיתי לה 129 ימים, שפשוט לראות אותו, לחבק אותו, לשמוע את הקול שלו עוד פעם. ואני רק רוצה להגיד שיש עדיין עוד חטופים, ובאמת הם צריכים לחזור כמה שיותר מהר. הרגשת שהשחייה עזרה לך להתמודד עם כל מה שקרה וקורה? כן, מאוד. השחייה זה בעצם המקום שלי להיות עם עצמי ולחשוב על כל מה שקורה. כאילו מנתק את עצמי מהמציאות, נכנס למים ואני באמת רק עם עצמי. יש לך טיפים אולי לתת לי בשביל כאילו להגיע יותר רחוק? אני חושבת שלהמשיך להאמין בעצמנו, כי יש אנשים שמתפתחים יותר מהר מאיתנו, ויש אנשים שלוקח להם קצת יותר זמן. אז לחכות, והכל זה עניין של זמן, והשקעה, ועבודה. והייתי אומרת, הכי חשוב זה ליהנות ולאהוב את הדרך.